אתמול בערב, כך על פי החשד, נרצחה מיכל סלע בת 32 על ידי בן זוגה שניסה לאחר מכן להתאבד. אם זה קרה למשפחה שלנו, זה יכול לקרות בכל מקום. אנחנו משפחה חמה ותומכת וגדולה ואוהבת, וקרה לנו הדבר קשה מכל. היא השאירה אחריה את הבת שלה בת 8 חודשים, עדיין יונקת. לסוף הטרגי הזה לא היה שום סימן מוקדם. בפוסטים שאלו השניים לרשתות החברתיות, מצטיירת מערכת יחסים טובה ואוהבת. הרצח הזה בא לנו בהפתעה. ערב לפני זה, אני והיא הלכנו פה לערב נשים במושב, והסיעה אותי הביתה, וכאילו לא היה כלום. אתמול בשעות הערב הגיע החשוד ברצח לבית השכנים, כשבידו ביתו התינוקת וביקש עזרה. שמעתי דפיקות בדלת, ראיתי גבר עטוף בסדין, החזיק תינוקת, אמר לי, אני צריך עזרה. שאלתי אותו, מה קרה? הוא אמר, אני ואשתי ניסינו להתאבד. לא נראה נסער או מבולבל, הוא נראה אדם במצוקה שמבקש עזרה. השכנים הזיקו את כוחות המשטרה, בזמן קצר לאחר מכן נמצאה גופתה של מיכל בדירתם. מצבו של החשוד מוגדר קשה, הוא מורדם ומונשם ומאושפז בבית החולים הדסה עין כרם בירושלים. משפחתו הגיעה לבית החולים, וגם להם יש היום לא מעט סימני שאלה. היה איזה משהו שקדם לזה, לא, למקרה, לא. משהו? לא, כלום, כלום, ממש כלום. המומים, המומים וגמורים. הפייסבוק מעיד על נישואים מאושרים, וזה לא שזה פייסבוק, זה המציאות באמת, כי באמת היה נישואים, הכל היה בסדר. חווים על מיכל, על אחי, על הילדה, מאוד, כל המשפחה בשוק. אתם בקשר עם המשפחה שלה? לא, מתביישים. אני אתקשר, תגידי, אני אתקשר. השניים הכירו במסגרת עבודתם. מיכל הייתה עובדת סוציאלית ובעלה החשוד ברצח עבד עם נוער בסיכון בירושלים. בעמותה שבה הכירו השניים, התקשו היום להקל את הבשורה. הוא היה עובד שלנו 2.5 שנים, עובד מאוד מאוד טוב, מאוד מסור, מאוד קשור לנערים ולנערות שאנחנו מטפלים בהם, מאוד חברותי ומאוד מחובר לעשייה ומאוד אהוב בסך הכל. מבחינתנו זה סוג של אלם, זה הגדרה מאוד קטנה לעומת מה שאנחנו מרגישים. היום מיכל סלע הובא למנוחות בבית העלמין בבית זית, המושב שבו גדלה. היא הייתה אמא והייתה חברה והייתה אחות שלי. ואת הבדם שלי, בנשמה שלי, והחיים לא יהיו אותו דבר. משפחתה מנסים כעת להבין איך ממשיכים בלעדיה. הבת שלה, אנחנו נאהב אותה כמו שמיכל אהבה אותה, וזה משהו ממיכל שנשאר איתנו לכל החיים. אני לא יודעת איך נספר לה, אבל יש לנו סרטונים להראות לה איך אמא שלה אהבה אותה.